ועכשיו אנחנו עם ביו-פידבק. בתוכנית שלנו דיברנו כל כך הרבה פעמים על הפרעות חרדה, פוביות, לחצים. כמעט תמיד ישב פה מרואיין שאמר, כדי להירגע אפשר להיעזר גם בשיטת הביו-פידבק. אז יאללה, החלטנו ללכת על זה ולהבין אחת ולתמיד מה זו השיטה הזאת ואיך בדיוק מסך מחשב ואלקטרודות שמחוברות לגוף אמורות להרגיע מישהו. שוב בוקר טוב, רוני אנגל. בוקר אור. מה שלומך? מצוין, הבוקר. אני... קמנו מוקדם? קמנו מוקדם, כן, זה מוקדם. ביו-פידבק, מה זה בכלל? אני מתמסרת אליך מיד, אבל מה זה ביו-פידבק? ביו-פידבק מטפל בלחץ. אוקיי. מטפל בתהליכים, בקשר הרב צדדי שבין התהליכים הנפשיים לתהליכים הגופניים. זו שיטה שמיועדת רק לטיפול בלחץ? תראי, כמעט אף אחד לא מגיע למרפאה ומתלונן שהוא בלחץ. אנשים באים בגלל שהרופא שלח אותם, בגלל איזושהי בעיה רפואית. אנחנו נפתח אולי בהמשך את כל הבעיות הרפואיות שאנחנו מטפלים בהן, אבל עקרונית, כל בעיה שהיא stress-related, קשורה בלחץ, אנחנו יודעים לטפל בה וכמעט באותה טכניקה. אבל שוב, לא תמיד זה בעיות שכאילו הכותרת שלהם היא לחץ, אלא רק, נכון? רוב הבעיות הן לא בעיות שהכותרת שלהם היא לחץ. אז איזה בעיות למשל? לחץ דם, מערכות, לחץ בכלל, זה לא דבר בריא, למרות מה שאנשים חושבים, הם מתפקדים יותר טוב, לא, לחץ שוחק, לחץ פוגע בכל מיני מערכות בגוף, מערכות לב, כלי דם, תקפי לב, לחץ דם גבוה, מערכת העיכול, מעי רגיז, מערכת הנשימה, אסתמה, בעיות של שרירים, שחיקה, תשישות, כאבים. כלומר, המגוון הוא מאוד מאוד גדול, ואתה אומר שאיפשהו שם בלמטה של המחלה יש גם אלמנט של לחץ. הלחץ הוא הדבר הדומיננטי שגורם לזה. שלא לדבר על כל מיני חרדות למיניהם, וזה פה הרשימה ארוכה מאוד. כן. עוד מעט מגיעה עונת המבחנים הפסיכוטכניים, למשל, אנחנו מלאים מהמטופלים שהם פוחדים. אוקיי, עכשיו חיברת אותי כאן בנונשלנט לאלקטרודות, ואיך זה קשור בדיוק לטיפול בלחץ? כן, ככה אנחנו עושים את זה בישיבה נוחה, על קורסה בדרך כלל, לא פולשני, לא חודר, לא כואב, נעים, נחמד. ומה האלקטרודות האלה עושות? אחד התפוקות של הלחץ בגוף שלנו, תפוקות פסיכופיזיולוגיות, זה הזעה בכפות הידיים. כמו שלצערי אני מזיע בעצמי עכשיו. טוב, אתה קצת מתרגש, אתה בשידור, ברור. הזעה בכפות הידיים, נשימה מואצת, דופק מהיר, ראשונים מורחבים, יובש בפה, סוכר עולה בדם, מערכת העיכול מתבלגנת. אחד הדברים שאנחנו מרבים לטפל זה בעיות של מעי רגיז, כמו שהזכרתי קודם. אנחנו כרגע מתחברים עם החיישן הזה לפרמטר המהיר ביותר לעבודה, שזה הזעה. בכפות הידיים. וואלה. זאת לא הזעה שאת תרגישי אותה, אנחנו מכנים זאת הזעה רגשית. ברגע שאת נדרכת, החיישן הזה יחוש ויראה לך על גבי הצג, גרף שעולה בצורה פשוטה ביותר. אני חייבת לראות איך זה עובד הדבר הזה. את יכולה להסתכל אולי שמה. אוקיי. רגע, אנחנו עדיין לא רואים שום דבר. אנחנו מדברים על אלה החיישנים. כן. מערכת תוצרת כחול לבן, חברה ירושלמית. וויה. אנחנו... בוא לא נעשה לפרסומת. בקופת חולים גאים בזה. אוקיי. רגע. גרף שעולה למעלה, מייצג דריכות, עוררות. אני קצת במתח, אני קצת בלחץ. אתה יופי שאני שמחה שאתה בלחץ, אבל בודקים אותי. זה עוד דבר. הטיפול הוא אקטיבי. את עושה את הטיפול. אני רק יושב בצד, מדריך אותך בטכניקות. טוב, ומה אנחנו רואים עכשיו? למה הגרף שלי עולה ויורד? ככה הוא עולה. עכשיו הוא עולה כי אני בלחץ, כאילו, מה זה אומר? אני יכול לשאול אותך שאלה מביכה? תשתדל שזה לא שאלה אישית, אז כן. אז את ראית עכשיו איך הוא זינק למעלה? כן. מעצם זה ששאלת אותי אם אתה יכול לשאול שאלה מביכה? כן. יכול להיות שאת... טוב, בטח זה לא היה הזעה רגשית, אני זעתי פה מים. אבל המערכת האוטונומית שלך מתנגדת לשאלות מביכות, והיא מיד התבטאה בעלייה הזאת של הגרף, ואת רואה, את עדיין מטפסת למעלה. אני לא אשאל, זה בסדר. אני גם לא אעשה לך בחינה בחשבון. בחינה בחשבון אתה יכול לעשות. מה שאנחנו עושים כדי לגרום למטופלים קצת להתחבר לקווים שלהם. אוקיי. ברגע שהמטופל רואה את הקווים האלה, כמובן שזה יותר רגוע בקליניקה, הוא לומד בטכניקות מאוד מאוד פשוטות, להוריד אותם למטה, את הקווים.
מה זאת אומרת? זה אומר שאם אני יכולה לחנך את עצמי, שאם שואלים אותי שאלה מביכה, אז לא להיכנס ללחץ? קודם כל, להיות לפני זה במצב רגוע יותר. וגם אם תיכנסי, תתמודדי עם הבעיה הזאת הרבה יותר טוב מאשר לולי למדת את הטכניקות האלה. אתה מאבד אותי, תראה לאן ירדתי. לא, זה טוב. מבחינת המספרים פה, אנחנו עוד רחוק מאוד מהרגיעה. את ממש בחלק העליון ביותר של הגרף. תקשיב, בשידור כאילו זה באמת מצב שהוא סטרסוגן לגוף, אבל בוא נדבר למשל על בחינות. אז בן אדם יודע שבזמן ששואלים אותו שאלה במתמטיקה, הוא נכנס לחרדה, הוא יכול לשלוט על זה? כשהוא מגיע לבחינה, הוא נמצא בחרדה. הוא נמצא בבלקאוט. פתאום כל התשובות לא יוצאות לו החוצה. הוא כל הזמן מתמלא במחשבות רעות. מחשבות רעות זה עוד דבר שקורה לנו בלחץ, ואנחנו לא מצליחים להיפטר מזה. אנחנו מלמדים בביו-פידבק, קודם כל, להירגע, להוריד את הלחץ, ולפתוח חלונות קטנים למחשבות טובות, הגיוניות. כי ברגע שמחשבות טובות נכנסות, כל הפיזיולוגיה של הלחץ מתמוטטת, ואז אנחנו מתאוששים. העבודה היא לא בשעת הלחץ עצמו. אנחנו מנסים לחנך את המטופל לטפל בעצמו ביום-יום, כדי שרוב הזמן, בשעות היום, הוא יהיה נמוך בהר הלחץ שלו. כדי שיוכל להתמודד בכל בעיה שנכנסת, ובעיות נכנסות כל הזמן, אנחנו מטפסים בהר הלחץ שלנו, כדי שיוכל להתמודד בבעיות נמוך בהר הלחץ ולא גבוה על יד הפיוזים שלנו. כלומר, לשמור אותו פשוט ברמת חרדה נמוכה יחסית בחיים, בשביל שכשמגיע לחץ הוא לא יקפוץ יותר מדי גבוה? נכון, ולכן הוא חייב ללמוד כל היום לעשות תרגילים קטנים, חצי דקה לפעמים, של סטפ דאון. מה למשל? לרדת מדרגה. איזה תרגיל למשל? למשל, אני רואה שאת יושבת עם כתפיים מאוד מאוד דרוכות. אוקיי. דריכות כזאת משדרת לאותו מרכז אוטונומי שאת במתח מסוים. את יושבת עם הרגל על הגז. כשאת עם הרגל על הגז, היא לא יכולה ללחוץ על הברקס. אז כל היום צריך להתרגל, להוריד כתפיים, להיות קצת יותר מודעים למנח שלנו, לעבור למונחות. ובעצם זה כבר מרגיע. זה קודם כל מאפשר תנאים מוקדמים לעשות את התרגילים הבאים, שהם פשוטים מאוד גם כן. מה עוד למשל? תרגילי נשימות צרפתיות. תחילת הטיפול דרך אגב נמשך בין 6 ל-12 טיפולים, טיפול מאוד קצר מועד. כשבין לבין ממשיכים לתרגל בבית? לנצח מתרגלים בבית? שיעורי בית, כן. לא צריך לחזור אלינו לטיפולים, לא צריך טיפולים משקמים. המטופל, ברגע שהוא יוצא מהסדרת טיפולים, רכש לעצמו את הטכניקה, הוא ידע לעשות את זה, הוא לא צריך אותי יותר. הבנתי, כלומר, כל הישיבה מול המחשב היא בעצם רק הדרך של המטופל לקבל את הפידבק בעצם על כמה הוא לחוץ. כלומר, זה לא שאני צריכה את המחשב בבית בשביל... את ממש לא צריכה את המחשב. החל מהפגישה הראשונה או השנייה, כבר אנחנו מקבלים פידבקים מהמטופלים שמשהו קרה אצלהם. פתאום, לכן זאת דרך אגב שיטת טיפול חווייתית. כי המטופלים מגלים מחוזות חדשים בעצמם שהם לא היו מודעים להם. מחוזות חדשים של שלווה, לא כשמחוברים לאלקטרודות, אני חייבת להגיד. אני שם עולה שם, תעזבו, הטורים שלי שם גבוהים בטירוף. חייבים לסיים, הסתיימה לה עוד תוכנית, אני מקווה שנהניתם מהשעה הזאת איתנו. מחר, בלי נדר, נפגשים ב-11 בבוקר, ומחר נדבר על פלסיבו, תרופות הדמה, איך הן מצליחות לעבוד עלינו, ואיך הן משמשות את עולם הרפואה. וגם נדבר על התמיכה הפסיכולוגית שצריכה משפחה עם ילד חולה. לא קל. עד מחר תנשמו עמוק, לכו תעשו קצת כושר, תעשו קצת ביו-פידבק, לצאת מהלחץ. אתם יודעים, העיקר הבריאות. יאללה ביי. תגיד, שאני מדברת, אני בכלל טסה למעלה? לא, זה בסדר, זה רעש. זה הגיוני? כן, כשמדבר על זה עולה למעלה. זה דבר מדהים. טוב, אנחנו לא עובדים. מה שרציתי להגיד, שאנחנו לא עובדים עם הגרף. הגרף משעמם אחרי 5 דקות שאת מסתכלת עליו. אז עם מה עובדים? עובדים משחקים ומשימות. באמת? משחקים, בתחקיר הדגשתי את זה.